שבו פה. מה אתם רוצות? מה אתם רוצות? תגידו לי מה אתם רוצות. מה? דייזי תעשי עם ידיים. דייזי שבי. דייזי תעשי עם ידיים. בצמר דברי. שבי. תעשי עם ידיים. מה? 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 תעשי עם ידיים. תעשו עם ידיים. עם ידיים, עם ידיים. עם ידיים. מה קרה? מה? תעשי עם ידיים. דייזי תעשי עם ידיים.